במסכת עירובין דף כ"ב, אנחנו נתחיל מהשליש העליון של העמוד, בפסקה רבי יהודה אומר, הגמרא מסתפקת בדעתו של רבי יהודה לגבי שטח הבור. היבאי עליהו הסתפקו בני הישיבה בדעתו של רבי יהודה. בור ופסים כאמר, הכוונה, מה שרבי יהודה אמר שאין פסי ביראות מועילות כאשר הם יותר מבית צעתיים, הכוונה זה בור והפסים ביחד, כלומר, איך אנחנו נמדוד את בית צעתיים? נמדוד את זה מדיומד לדיומד, ולא נמדוד את הבור בכלל, כלומר, השטח הוא בדיומדין לדיומדין, כלומר, כולל הבור וכולל שטח הפסים, זה עד בית צעתיים, זה כיוון אחד. עוד אלמה, או שנאמר, שמה שרבי יהודה מתכוון, בור ולא פסים כאמר. כלומר, רבי יהודה אומר, איך אתה תבדוק את השטח המותר לך? השטח המותר לך זה לפי בית צעתיים, אבל של הבור בלבד. לא מסתכלים על הבור והפסים, אלא בור בלבד אנחנו מסתכלים. כלומר, אם הבור עצמו הוא יותר מבית צעתיים, אז ממילא אסור. אם הבור עצמו הוא עד בית צעתיים, ממילא הוא מותר, ולמרות שבעצם יוצא מפה שההיקף בין המחיצות הוא יותר גדול מבית צעתיים. למה? כי אם הבור עצמו הוא בית צעתיים, יוצא מפה שמי המחיצה ועד הבור, הרי אמרנו שיש לנו שתי עמות מכל כיוון כדי ראשה ורובה של פרה, אז אם ככה יצא לך יותר מבית צעתיים. זה שתי הכיוונים. הגמרא כעת עכשיו מסבירה את הסברה למה נאמר שבור בלא פסים, ולמה נגיד בור עם פסים. מסבירה הגמרא ככה. מצד אחד, אפשר להגיד לנו שבור בלא פסים, ולמה? כיוון שאדם נותן עיניו בבורו. כלומר, אדם נותן את העיניים שלו מהבור, דהיינו, מאתר הבור, הוא עשוי להתיר ללמוד בקרפף. כלומר, כמו שהוא התארת לו בבור, כך הוא יבוא ללמוד בקרפף. ממילא, אז אין לנו סברה לבוא ולגזור שלא יועילו פסי ביראות כאשר הבור ביחד עם הפסים יותר גדול מבית צעתיים. ולמה? כיוון שהוא לא יבוא וללמוד אם בבור והפסים יתרת לי יותר מבית צעתיים, אז אם אלה בקרפפת תתיר לי יותר מבית צעתיים. למה? כי הוא מסתכל בעיקר על הבור, והבור עצמו הוא בית צעתיים, אז הוא לא יבוא לטעות בקרפף. זה סברה ראשונה. סברה ראשונה, ולא גזרינה, אומרת הגמרא דילמה, אתי לטלטול לי יותר מבית צעתיים בקרפף דעלמה. למה? כיוון שאי אפשר לבוא ללמוד מבור לבין קרפף. עוד דילמה, אדם נותן עיניו במחיצתו, כלומר אדם מסתכל באתר בגודל המחיצות, וממילא, כיוון שאם אתה נותן פה את הגודל של הבור בלבד לבית צעתיים, אז יוצא מפה שהכיף בין המחיצות יוצא יותר מבית צעתיים, אותו אדם יכול לבוא ולטעות ולהגיד, אם פה התרת לי יותר מבית צעתיים, אז למה בקרפף לא תתיר לי יותר מבית צעתיים? ולכן מה? וגזרינן דילמה, התלה חלופה יותר מבית צעתיים בקרפף. כלומר, נגזור אם ככה, לפי דעת רבי יהודה, שהוא יבוא ויתאה בקרפף לטלטל שם, גם זה שטח יותר גדול מבית צעתיים, כי יגיד, כמו שאתה התרת לי לפסי ביראות, גם כאשר השטח הוא יותר מבית צעתיים, כיוון שאדם נותן עיניו במחיצתו, אז גם כן פה. אז ככה הסברה, השאלה פה מאוד פשוטה לשני הצדדים. לצד אחד, אנחנו רוצים לבוא להסתכל על היקף המחיצות בעצמם. היקף המחיצות, ממחיצה למחיצה, מהו הגודל שלהם? אז אם זה לצורך מבית צעתיים, זה מותר, יותר מבית צעתיים זה אסור, ולמה אנחנו לא לוקחים את הבור ביחד בחשבון לפני עצמו? כיוון שאדם נותן עיניו במחיצתו. אז במילה, אם פה התרת לי עד בית צעתיים, אז גם בקרפף עד בית צעתיים. ואם תתיר לו בפסי ביראות יותר מבית צעתיים, הוא יכול לבוא לטעות בקרפף. זה כיוון אחד. או כיוון שני, נגיד לו, אדם נותן עיניו בבורו. עיקר היתר הוא לומד מהבור. ואם הבור עצמו היקש של בית צעתיים בלבד, אז במילא, אותו אדם לא יבוא ויתאה, יגיד, אם ככה, פה התרת לי שהיקף יותר מבית צעתיים, למה זה יותר מבית צעתיים? כמו שאמרנו, הבור עצמו בית צעתיים, הצדדים של בין הבירה, בין הפסים לבין הבור עצמו, הוא יוצא עוד שתי עמוד מכל כיוון, וממילא זה יוצא יותר מבית צעתיים, אז ממילא אותו אדם, הוא לא יבוא ביתות בקרפף רגיל. פה אדם נותן עיניו בבורו, דווקא פה, אבל לא בקרפף רגיל ששם אין בור. אומרת הגמרא, שמה בוא נוכיח לך מברייתא, ששם כתוב ככה. הגמרא תביא לנו קודם כל דו שיח בין חכמים לבין רבי יהודה, ואנחנו נראה את שיטת רבי אלעזר ורבי שמעון, ואז הגמרא תבוא ותוכיח מהי סברתו של רבי יהודה, כמו שנראה בהמשך. תא שמה וכמה אין מקורבים, כלומר, כמה מותר לפסים להיות קרובים לבור, כלומר, כמה מינימום שזה יהיה קרוב בין הפס לבין הבור, אומרת הגמרא, כדי ראשה ורובה של פרה, כמו שאמרנו במשנה, שזה בעצם ראשה ורובה, זה שתי ימות. וכמה אין מרוחקים, כלומר, כמה המרחק שמותר להיות לפסים רחוקים מהבור, כלומר, מהו שטח ההיקף המקסימלי, אפילו קור ואפילו קוריים, כלומר, אפילו מקום שטח עצום של זריעה, בית קור, בית קוריים, זה שטח עצום לזריעה, בכל אופן, גם זה עדיין מותר לעשות את זה על ידי פסי ביראות, כמובן, כמו שלמדנו לעיל, שירבה בפסים. רבי יהודה אומר לו, בית צעתיים מותר, יותר מבית צעתיים אסור, כלומר, מה שמותר לנו זה רק עד בית צעתיים, יותר מבית צעתיים אסור. אמרו לו, באו חכמים, אמרו לרבי יהודה ככה, יהיה אתה מודה בדיר שר ומוקצה וחצר, שאפילו בית חמשת קוראים, בית עשרת קוראים שמותר, כלומר, דיר, הכוונה זה דיר של בהמות, סהר, זה גם כן דיר של בהמות, אבל זה נמצא בתוך העיר, זה ההבדל ביניהם,
חצר, כולנו יודעים מה זה חצר, שלפני הבתים, מוקצה, הכוונה רחבה שאחורה הבתים. בכל אופן, כל המקומות האלו זה מקומות שהן מוקפות לצורך בהמה, לצורך שימוש מסוים, ושם אתה לא מודה לנו שאפילו אם הגודל שלו הוא גדול מאוד מאוד, אפילו בית חמשת ובית עשרת קוראים, זה מותר? אז אומר להם, כן, אתם צודקים. אמר להם, זו מחיצה וזו אלו פסים. כלומר, אין לך לבוא וללמוד את ההיתר של ההיקף של הביראות מחצר ודיר ושר ומוקצה. ולמה? כיוון שבדיר שר ומוקצה וחצר, שם זה מדובר שהמחיצה היא מחיצה שלמה, ולכן שם אין לנו הגבלה בגודל. אבל פה מה שאין כן, בפסי ביראות, כיוון שזה לא מוקף במחיצה שלמה, אלא מוקף על ידי מחיצה של פסים, לכן יש לזה הגבלה עד גודל שבית צעתיים בלבד. אומרת הגמרא הקדושה, רבי שמעון בן אלעזר אומר, בור בית צעתיים ובית צעתיים מותר, ולא אמרו להרחיק אלא כדי ראשה ורובה של פרה. כלומר, רבי אלעזר ברבי שמעון אומר לנו שכמה מותר ההיקף להיות של בור שעל בית צעתיים. בור בית צעתיים מותר, ויותר, ומה שאמרו בעצם להרחיק בין הבור לבין הפסים זה כדי ראשה ורובה של פרה. עכשיו הגמרא באה ומוכיחה את דעתו של רבי יהודה, כמו שנראה כעת. עמידי כאמר רבי שמעון בן אלעזר בור ולא פסים, מכלל דרבי יהודה בור ופסים כאמר, הכוונה כך. מה רבי אלעזר ברבי שמעון אומר לנו בדעה שלו? בור בית צעתיים בבית צעתיים. כלומר, מה שמסתכלים, מסתכלים על הבור בעצמו. אז אם ככה יוצא מפה שרבי יהודה שקודם לו לפני כך, מה סובר רבי יהודה? סובר רבי יהודה שהכוונה בור ופסים. אם רבי אלעזר ברבי שמעון אומר מסתכלים רק על ההיקף של הבור, שימו בית צעתיים, אז ממילא מותר לבוא לטלטל בכזה פסי ביראות. אם הוא יותר מבית צעתיים אסור, אבל לא אכפת לי לצורך העניין שבסך הכללי ביחד עם הפסים זה יוצא יותר מבית צעתיים. לא אכפת לי, העיקר עצמו שהבור עצמו הוא בית צעתיים. זה דעתו של רבי יהודה ורבי שמעון. משמע מפה שרבי יהודה שחולק עליו ומה הוא חולק עליו, שדעת רבי יהודה מסתכלים על הבור והפסים ביחד. אם ככה יוצאים פה שרבי יהודה יותר מחמיר מרבי יהודה ורבי שמעון. אומרת הגמרא ולוי, אתה לא חייב להגיד כך. הגמרא אומרת שאפשר לבוא לומר, רבי יהודה בור בלא פסים כמה. רבי יהודה סובר, באותה דעה כמו שאתה רצית להגיד גם לרבי אלעזר ורבי שמעון, ככה רבי יהודה סובר, בור בלא פסים. דהיינו, מסתכלים על ההיקף של הבור בעצמו, שאם הבור עצמו יותר מבית צעתיים, אז עם מילה, השטח הזה אסור בטלטול. לא מסתכלים על הבור ביחד עם הפסים. הבור הוא בפני עצמו, שואלת הגמרא, אם ככה, יחי, היינו את רבי שמעון בן אלעזר, אז מה ההבדל בין רבי שמעון בן אלעזר לבין רבי יהודה, הרי שתיהם אומרים את אותה דעה? אומרת הגמרא, איכא בעיני הוא אריך וקטין. כלומר, יש הבדל ביניהם כאשר זה ארוך וצר. מה הכוונה ארוך וצר? כלומר, כאשר הוא לא מרובע. שלדעת רבי יהודה, לא אכפת לי. מה שמעניין אותנו השטח של הבור, שלא יהיה יותר מבית צעתיים. לא אכפת לי את צורת הבור. ולדעת רבי שמעון בן אלעזר, מה שאנחנו אומרים בית צעתיים, מלשונו אומר בית צעתיים על בית צעתיים. ממילא אנחנו רואים פה שלא מתירים בית צעתיים, דווקא כאשר השטח הוא מרובע. דהיינו 70 אמה ושיריים, 70 אמה ושיריים. אם תשאלו מה זה אכפת לי, הרי סוף כל סוף, השטח שלהם זה אותו שטח, רק זה במלבן לצורך העניין, זה במרובע. אנחנו נראה בעזרת השם בך בדף כ"ג עמוד ב', שהגמרא דורשת מפסוק מאורך ואורחב המשכן, כמו שאנחנו נראה שם 50 ב-50, אז בכל אופן ישנה דעה שצריך להיות בדווקא מרובע, וזה דעתו של רבי אלעזר ורבי שמעון, שדווקא אם זה מרובע, רק אז איתרנו, אם זה ארוך וקטין, לא איתרנו, זה דעתו של רבי אלעזר ורבי שמעון. אבל רבי יהודה אומר, לא אכפת לי. עצם זה שהשטח שם לא עולה על בית צעתיים, ממילא המקום הזה מותר בטלטול. כלל אמר, מה מדי עכשיו ברייטה, והמשך הברייטה הזה זה המשך של דבריו של רבי אלעזר ורבי שמעון. כלל אמר רבי שמעון בן אלעזר, וזה בדיני קרפפות, כל אוויר, הכוונה מקום פתוח, והוא לא מקורה, שתשמישו לדירה, הכוונה שהשימוש שלו לצורך דירה, כגון דיר, סהר, מוקצה, מחצר, אפילו בית חמשת קוראים, בית עשרת קוראים, מותר. כלומר, זה לא משנה בשטח, כמה שהשטח יהיה גדול יהיה מותר. וכל דירה שתשמישה לאוויר, הכוונה כל דירה שהשימוש שלה לצורך אוויר, משל דוגמה, כמו שומרים שיש להם בתים כאלו ששם בעצם אמצעים בשדות, אז במילה זה נקרא דירה שתשמישה לאוויר. למה זה תשמישה לאוויר? כיוון שהדירה הזאת היא עשויה לשמור על השדה, כגון בורגנים שבשדות, אז עדינו, עד בית צעתיים מותר, יותר מבית צעתיים אסור. כלומר, בשדה הזה, אם זה עד שטח של בית צעתיים זה מותר, יותר מבית צעתיים זה אסור, ואת כל המקורות של קרפפות אנחנו נראה בעזרת השם יתברך במשנה בדף הבא בדף כ"ג. אומרת הגמרא הקדושה, משנה, רבי יהודה אומר, אם היה דרך רשות הרבים מפסקתן, יסלקנה לצדדים. כלומר, אם דרך רשות הרבים מפסיקה את הפסי ביראות, כלומר, הרשות הרבים עוברת בתוך הבור, זה צריך לסלק אותה לצדדים. למה? כיוון שהרבים באים ומבטלים את המחיצה. החכמים אומרים, אינו צריך, החכמים אומרים שהרבים לא מבטלים את המחיצה, כיוון שכאשר יש לנו מחיצות, המחיצות הן חזקות גם כאשר הרבים עוברים שם. אומרת הגמרא, רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרוויו, כאן,
כלומר, בדברי החכמים של המשנה שלנו, הודיעך כוחן של מחיצות. כלומר, למדנו את כוח המחיצות, שאפילו שרבים עוברים שם, זה לא מתבטל. הרבים לא מבטלים את המחיצה. אומרת הגמרא שאלה, כאן וסביר עליה? כלומר, תרצה להגיד לי כאן, כמו שאמרנו, רבי יוחנן אומר, כאן וסביר עליה, אם הוא כך סובר, והאמר הבא בבחנה, אמר רבי יוחנן, ירושלים, אלמלא דלתותיה, ננעלות בלילה, חייבים עליה משום רשות הרבים. כלומר, ירושלים, למרות שהיא מקום שהוא מוקף מחיצה, אם הדלתות שלה לא ננעלות בלילה, אז מי שיכנס לשם עם חפצים, יהיה חייב משום רשות הרבים. משמע מפה, שרבי יוחנן סובר, שהרבים נכנסים ומבטלים את המחיצה, למרות שבירושלים יש ממש חומות, אבל כיוון שיש שם רבים נכנסים לצד לצד הרי הם מבטלים את המחיצות, זאת אומרת אנחנו רואים שרבי יוחנן סובר שהרבים כן מבטלים את המחיצות, ופה הוא בא ומשבח את חכמים, אומר כאן הודיעך כוחן של מחיצות. מתאמר אלא כאן ולא סבירה, כלומר רבי יוחנן מוכיח לסבור כמו דעתו של רבי יהודה שהרבים כן מבטלים את המחיצות. מה עם דעתו של רבי אלעזר? כאן ראינו גם את דעתו של רבי אלעזר, גם את דעתו של רבי יוחנן, אז כבר בדף חף ראינו מפורש שרבי אלעזר בניגוד לרבי יוחנן, הוא כן סובר כשיטת חכמים, שהוא אומר שהרבים לא מבטלים את המחיצות. אז סיכום הדברים, יש לנו פה מחלוקת בין רבי יהודה לבין חכמים, האם הרבים מבטלים את המחיצות או הרבים לא מבטלים את המחיצות, ראינו שרבי יוחנן פוסק להלכה שהרבים מבטלים את המחיצות. אומרת הגמרא ורמי דרבי יהודה דרבי יהודה, כלומר יש לנו להקשות מרבי יהודה אחד לרבי יהודה הזה שעכשיו למדנו. אומרת הגמרא ורמי דרבנן דרבנן, כלומר יש לנו להקשות קושייה מדברי חכמים שהזכרנו במשנה לדברי חכמים במקום אחר, כמו שנראה כעת. נתניה יש לנו ברייתא, יתר על כן אמר רבי יהודה. רבי יהודה שם מדבר לגבי אדם שהוא יש לו שני בתים בשני צידי רשות הרבים, ומעל בין אותם בתים עובר מין כמו גשר כזה, והגשר הזה הוא סותם משני צדדיו את רשות הרבים בצורה של פי תקרא לרוב וסותם, ומשני הצדדים גם כן יש את שני הבתים, אז ממילא יש פה סתימה מפה וסתימה מפה, מחיצה מפה, מחיצה מפה. חוץ מזה גם כן יורד אותו הגשר, כלומר אותם התקרה, זה נקרא פי תקרא לרוב וסותם, ולכן המקום הזה נקרא מקום שמוקף מחיצות, ולמרות שדרך הרבים עוברת שם. זה דין ראשון. יתר על כן אומר רבי יהודה, רבי יהודה אומר עוד דין יותר חזק מזה, מי שהיו לו שני בתים משני צידי רשות הרבים, עושה לחי מכאן ולחי מכאן, או קורה מכאן וקורה מכאן. כלומר, משני הצדדים, הכוונה, שני צידי הבית, כמו שכבר ציירנו לעיל את הציור בברייתא הזאת, משני צידי הבית הוא עושה לחי. כלומר, אם יש לו מצד שמאל בית אחד, מצד ימין בית שני, ובאמצע עובר לו רשות הרבים, אז אם הוא רוצה לבוא להתיר, לטלטל בין בית אחד לבית שני, למרות שרשות הרבים עובר בין שני הבתים שלו, איך יעשה? יש לו כבר שתי מחיצות משני הצדדים של הבתים, הוא יעשה קורה בתחילת הכניסה וקורה בסוף הכניסה, אז אם ככה השטח של בין הבתים יחשב כרשות הרבים, כרשות היחיד, או יעשה בשני צידי הפתח לחי, ובכך כל השטח הזה של בין שני הבתים יחשב לו כרשות היחיד. ולמרות שזה מדובר פה בדרך הרבים, רשות הרבים עוברת פה, אם ככה קושייה מרבי יהודה לרבי יהודה, אומרת הגמרא הקדושה, או קורה מכאן וקורה מכאן ונושא ונותן באמצע. אמרו לו חכמים, חכמים חולקים על זה ואומרים, אין מערבים רשות הרבים בכך. כלומר, לדעת חכמים, אי אפשר לעשות רשות הרבים עירוב כזה. בכל אופן, מה אנחנו רואים? מתוך דברי חכמים שאומרים שאי אפשר לעשות כזה עירוב, תבוא תלמד שחכמים סוברים שדרך הרבים מבטלת את המחיצה, כלומר, וזה סותר למשנה שלנו, שהמשנה שלנו ראינו שהרבים לא מבטלים את המחיצה. אומרת הגמרא הקדושה, קשיא דרבי יהודה דרבי יהודה, קשיא דרבנן דרבנן, כלומר קשה מדברי רבי יהודה מהברייתא הזאת על רבי יהודה במשנתנו, וקשה מחכמים מדברי הברייתא הזאת על דברי חכמים במשנתנו, שהם סוברים שהרבים לא מבטלים את המחיצה. מתרצת הגמרא דרבי יהודה דרבי יהודה לא קשיא, כלומר לא קשה מרבי יהודה לרבי יהודה, למה? אתם דייקא שתי מחיצות מעל יתא, אחא לקא שתי מחיצות מעל יתא. כוונה כך, בשני בתים משני צידי רשות הרבים הרי יש לנו שני מחיצות שלמות, ואם יש לך שני מחיצות שלמות, סובר רבי יהודה שכבר זה נקרא רשות היחיד. לכן, כדי לתקן אותם, אתה יכול לבוא על ידי שתי קורות, או על ידי שתי לחיים, ובכך באת ותתקנת את המקום, כיוון שיש לך כבר פה שתי מחיצות. אבל פה אצלנו, בפסי ביראות, הרי אין מחיצות, המחיצות האלו הם רק ארבע רשים, ארבע דיומדים, אז אם ככה, לצורך העניין, בכל המחיצות האלו יש לנו פה פרוץ מרובה על העומד, אז המילה, דרך הרבים באה ומבטלת את המחיצות. אומרת הגמרא דרבנן דרבנן נמי לא קשיא, גם מחכמים על חכמים לא קשה, אחא היא קשה מארבע מחיצות, אתם לקשה מארבע מחיצות, הכוונה ככה. בפסי ביראות כאשר יש לנו ארבע זוויות, ארבעה דיום דין, יש לנו בעצם שם של ארבע מחיצות, כיוון שחכמים אמרו שעל ידי שתשים ארבעה דיומדים, שכל דיומד, כל צלע שלו זה אמה, ממילא זה יחשב לך כמו ארבע מחיצות, אם ככה זה נקרא שם ארבע מחיצות.
אבל מה שאין כן, בא דין של אותו שתי בתים, כאשר יש לך בית מפה ובית מפה, אין לך שם שם של ארבע מחיצות. למה? זה שאתה שם קורה וקורה, חכמים לא סוברים שהקורה זה מחיצה. זה שאתה שם לחי ולחי, חכמים לא סוברים שהלחי זה שמחיצה. אז אם ככה, אין לך שם ארבע מחיצות, יש לך שם רק שתי מחיצות, לכן הרבים באים ומבטלים את המחיצה. אמר רבי יצחק בר יוסף, אמר רבי יוחנן, ארץ ישראל אין חייבים עליה משום רשות הרבים. אומרת אמר מיד, יטיב ועובדים מי וכאמר לה להשמעת אתה, עובדים מי אומר את השמועה הקשה הזאת, התמועה הזאת לכאורה, ומה הוא אומר? שרשות ארץ ישראל אין בדין של רשות הרבים. אמר לה, הבאי לרבדים מי, הבאי שואלת רבדים מי, מה היא טעמה? מה הטעם של רבי יוחנן שאתה אומר בשמו שהן דין של רשות הרבים בארץ ישראל? אנחנו עוברים דף חף בית עמוד בית, אילה אימא, משום למקיף לעשור על מה לצור. אם תרצה להגיד לי בשום ש... העיר צור, ששם יש שם הר גבוה, שהוא זקוף כמו סלע, והוא נמצא מסביב לארץ ישראל בצידו הצפוני, ויש לנו מצד השני מאח גיסא, או מאח תנא דגדר מאח גיסא. מצד השני יש לנו בעצם היקף של עומק, ככה קוראים לו בעצם מין חריץ כזה, קוראים לו, שם המקום זה גדר, מהצד השני. בכל אופן, ארץ ישראל די כך מוקפת במחיצות מכל הצדדים, גם מהצד של צור, גם מהצד של גדר. אומרת הגמרא, אשאל אותך אם ככה, הרי בבל נמי מקיף לה פרת מאח גיסא ודקלת מאח גיסא. כלומר, מצד אחד יש את נהר פרת, שזה נקרא מוגדר כמחיצה, מצד שני יש לך את נהר דקלת. אם ככה, כל בבל גם מוקפת במחיצה, אז תגיד לי גם על בבל, שאין בדין של רשות הרבים. ועוד יותר מכך ישאל אותך דקולה על מנמי, גם של כל העולם, אז מקיף אוקיינוס, כלומר האוקיינוס מקיף אותו מכל הצדדים. אומרת, מה דילמה, מעלות ומורדות, כאמרת, מה אתה בא ואומר לגבי מעלות ומורדות הכוונה? אתה בא להגיד לי על העליות החדות והירידות החדות שבארץ ישראל, אז זה כוונת רבי יוחנן להגיד שאין בו דין של, של רשות הרבים? אומרת, מה אמר לי, עונה לו רב דימי, ככה לרבי, קרקפנה. אומר לו רבי, רב דימי לרבי, אתה כמו קרקפנה, מה זה כוונה? אתה בעל הקודקוד, בעל המוח, הוא בא להגיד לו בעצם דבר חשוב, חזית לרישך, כלומר ראיתי את ראשך, כי אמר בעמודה, בין העמודים, בית המדרש של רבי יוחנן, כי אמר רבי יוחנן להשמעת אתה, כלומר כמו שרבי יוחנן אמר את השמועה הזאת, ובאמת זה הייתה כוונתו של רבי יוחנן, לבוא להגיד שדווקא מעלות ומורדות של ארץ ישראל, עליהם אין דין של רשות הרבים, כמו שנראה גם כן בסוף העמוד, מה הטעם דבר כזה דווקא בארץ ישראל, ולמה לא על בבל, למה לא מקום אחר, מה הטעם ומה הגזרה הזאת, אנחנו נראה בעזרת השם. התמר נמי, גם כן נאמר בבית המדרש, כי עת הרבין אמר רבי יוחנן, ואמרי לה, אמר רבי אבא, הוא אמר רבי יוחנן, מעלות ומורדות שבארץ ישראל, אין חייבים עליהם משום רשות הרבים, לפי שאינן כדגלי מדבר. מה הכוונה? הם לא כדגלי מדבר, הכוונה ככה. במדבר ידוע שהענן היה מיישר להם את הדרך, ומילא כל הדרך הייתה חלקה וישרה. מה שאין כן אותם עליות וירידות, שהם לא חלקות כמו השטח של המדבר, ממילא אין בהם דין של רשות הרבים. הכוונה ככה, כיוון שכל הדין של רשות הרבים למדנו מהמדבר, ואם ככה במדבר הכל היה חלק, אז מה שאין כן, במקום שיש עליות וירידות, אז אם ככה, שמה, המקום הזה לא מוגדר כרשות הרבים, ואם ככה אנחנו צריכים לבוא, השאלה היחידה שנשארה לנו, לבוא ולהבין למה דווקא ארץ ישראל, מה אם בתוך העניין חוץ לארץ, במקום שיש עליות וירידות, נדבר על זה בסוף העמוד. בא מיני רחבה מרבה, רחבה שם חכם, שואלת רבה שאלה. תל המתלקט 10 מתוך 4, כוונה כך, מאשר, כאשר יש תל מין גבשושית שמתלקטת 10 טפחים, כלומר מגיע לגובה 10 טפחים מתוך 4 אמות, דהיינו שהמדרון, כלומר העלייה היא 4 אמות, כאשר בעצם הגענו לקצה של 4 אמות, אז כבר הגיע לגובה של 10 טפחים. זה פירוש אחד, יש אומרים שהתחתית של אותו תל הוא יהיה 4 אמות, ואז בעצם הוא מגיע בסופו של דבר ל-10 טפחים, בכל אופן זה מין שיפוע חזק, אז מה הדין של אותו תל המתלקט? ורבים בוקעים בו. האם חייבים עליו משום רשות הרבים או אין חייבים עליו? כלומר, אנשים עולים עליו ואנשים עוברים על זה. אז מצד אחד, זה רשות הרבים גמורה, יש עלייה. מצד שני, אולי, אנחנו נגיד, כיוון שסוף כל סוף זה תל המתלקט, ותל המתלקט דינו כמקום שמוקף במחיצות, אז אנחנו נגיד שדינו כרשות יחיד. או שנאמר, כמו שאמרנו במשנה, שלדעת רבי יהודה, למשל דוגמה, הרבים מבטלים את המחיצה, וזאת השאלה כמו שנראה. אז השאלה היא ככה, חייבים עליו משום רשות הרבים או אין חייבים עליו? הוא מסביר לך ככה, רחבה אומר, אליבא דרבנן לא תיבא אלך, כלומר לפי שיטת חכמים במשנתנו, שהם אמרו שהרבים לא מבטלים את הפסי ביראות, אומרת הגמרא אשתא, ומה אתה מדניחא תשמישתא, אמרי רבנן לא אתו רבים מבטלים לך מחיצתא, כלומר שמה במקום שנוח השימוש, נוח ההליכה, אז שמה אנחנו רואים שחכמים אומרים שהרבים לא מבטלים את המחיצה כמו שראינו. אחא,
זה לא אחא לא קושי, כן? כלומר, אחא זה לא ניחת השמיש שלא קושי, כן? הכוונה במדרון הזה, שזה לא נוח ההילוך שם, לא כל שכן שחכמים יגידו לך שהרבים לא מבטלים את ההילוך, זה המקום הזה מוגדר כרשות היחיד, וזה לא נוח להילוך, אז פשוט זה רשות היחיד. אם במקום שנוח להילוך, למשל דוגמה בין הפסי בירות, ממש מקום נוח להילוך, וכל זאת חכמים אומרים לנו שהמקום הזה מוגדר עדיין ונשאר דינו כרשות יחיד, לא כל שכן, במקום שאין כל כך נוח להילוך, אז חכמים יגידו לך שהמקום הזה נשאר דינו כרשות יחיד? השאלה שלי היא לדעת רבי יהודה, כי תיבאי לך, אני בדי רבי יהודה, מהי? עד תמוד הניחת השמישתה, כלומר, בפסי ביראות, כיוון שנוח השימוש, לכן אומר רבי יהודה, שכיוון שנוח המעבר בין אותם ביראות, לכן זה מבטל את שם המחיצה. אבל אחא, כלומר, אצלנו, זה לא ניחת השמישתה, כלומר, פה בעלייה הזאת, במדרון כזה, שלא נוח השימוש, לא עטו רבים מבטל המחיצה, כלומר, לא יבואו הרבים מבטלו את המחיצה. עוד אין מה לא שנה, או שנאמר שזה לא שונה. אז אם כך, לסיכום השאלה העיקר. השאלה היא רק לדעת רבי יהודה. לדעת רבי יהודה, שהוא אומר, שהרבים מבטלים מחיצה. כאשר הם עוברים שם, השאלה תהיה במקום שהוא לא נוח להילוך, למשל דוגמה כמו מדרון חלק, מדרון חזק. האם בזה יגיד רבי יהודה, כיוון שהמקום הזה הוא לא נוח להילוך, אז הרבים כבר לא יבטלו את המחיצה, זה יישאר כמו מחיצה, ולכן דינו יישאר כרשות יחיד. או שנאמר, לא כך. או שנאמר, כיוון שסוף כל סוף הרבים עוברים שם, אז כמו שרבי יהודה במשנה שלנו אמר שהרבים מבטלים את המחיצה, אז גם פה הם מבטלו את המחיצה. מהי הדין? אומרת הגמרא, אומר לו תשובה רבה, חייבין ואפילו עולים לו בחבל, כלומר אפילו עולים בעזרת של חבל, עדיין המקום הזה נשאר כרשות יחיד. אפילו שהמקום הזה ממש לא נוח להילוך, צריך לטפס שם עם חבלים, עדיין המקום הזה נשאר כרשות הרבים. אמר לו, ואפילו עולים לו בחבל, כלומר אפילו עולים בחבל, אמר לו אין. ואפילו במעלות בית מירון, מעלות בית מירון זה מקום שזה עלייה מאוד מאוד חדה, גם שמה, אמר לו אין, בכל מקרה, בכל עלייה, אפילו בעלייה חדה מאוד, יסבור רבי יהודה, שזה מוגדר כרשות הרבים, כיוון שהרבים מבטלים את המחיצה בכל מקרה. הייתי והגמרה מקשה קושייה על דברי רבה ממשנה, מסכת טהרות, כך כתוב. חצר שהרבים נכנסים לה בזו ויוצאים לה בזו. כלומר, נכנסים מצד אחד, יוצאים מצד השני של החצר. אז הדין הוא שאותו חצר היא רשות הרבים לטומאה, ורשות היחיד לשבת. כלומר, לעניין שבת נקרא רשות היחיד, לגבי טומאה נקרא רשות הרבים. מה הכוונה רשות הרבים לטומאה? הכוונה כך. אנחנו יודעים כבר, למדנו, שכאשר יש לנו טומאה שהיא נמצאת ברשות הרבים, אז אם זה ספק תרומה ברשות הרבים, אנחנו הולכים איתו ספק תרומה להקל. כלומר, יש לנו בעצם, זה כיכר לחם של תרומה לתוך שנשאר ברשות הרבים, ספק נגע בו שרץ מת, למשל דוגמה, ספק לא נגע בו, אז הדין הוא שבעצם ברשות הרבים ספקו טהור. ואם זה ברשות היחיד, למשל דוגמה, מצאנו כיכר, ומצאנו דבר תרומה, ספק נגע שמה, התאמה, ספק לא נגע התרומה, אז הדין הוא שרשות היחיד ספקו תאמה. לומדים את זה מדין של סוטה, זה גזירת הכתוב. בכל אופן, הדין הוא כך, מה הדין כאשר אותו חצר מוקפת מחיצות, אבל אנשים עוברים מצד לצד. אז הדין הוא לגבי שבת, קוראים לזה רשות יחיד, לגבי טומאה, קוראים לזה רשות רבים. אומרת הגמרא הקדושה, מה אני? כמו מי המשנה הזאת הולכת? זה משנה מסכת טהרות, כמו מי הולכת? אילי אמר רבנן, אם תרצה להגיד לי שהמשנה הזאת הולכת כפי שיטת חכמים, הם לא צריכים ללמד אותם דבר כזה, למה? אשתה, ומה אתם דניחת תשמישתה, אמרי רבנן לא עטו רבים ובת למחיצתה, אחא דניחת תשמישתה לא כל שכן, הכוונה כך. לגבי הפסי ביראות, שזה נוח המעבר, מה אמרו חכמים? עדיין הפסי ביראות הזה מוגדר כרשות היחיד לכל דבר, והרבים לא מבטלים את המחיצה. בחצר, שיש שם מפתן, ויש שם עדיין נשאר חלקים מהמחיצה מסתמה, אז בכל אופן מה אנחנו רואים? החכמים אומרים שלא יבטל את המחיצה, לא צריכים להגיד את זה. אפילו במקום שנוח ההילוך, חכמים אומרים שלא מבטלים את המחיצה, לא כל שכן ברשות היחיד כזה, שלא כל כך נוח המעבר שם, לא כל שכן שחכמים יגידו לך שזה לא מבטל את המחיצה, אז חכמים לא צריכים להשמיע את זה. אז כנראה שזה לא חכמים. אז מי, למי זה בעיה להשמיע? לא אומרת הגמרא, אלא לאו רבי יהודה. כלומר, כנראה כמי דעת המשנה הזאת במסכת טהרות, כדעת רבי יהודה, שרבי יהודה יגיד לך, אמנם בפסי ביראות, כיוון שזה נוח ההילוך, אז הרבים מבטלים את המחיצה, אבל בחצר שלא נוח ההילוך, אז הדין הוא שהרבים לא מבטלים את המחיצה, ואם ככה, מה ששאלתי אותך לגבי מקום שהוא מדרון, תלה מתלקט, מקום עלייה חדה, אז הדין הוא כיוון שלא נוח ההילוך, כנראה לדעת רבי יהודה, הרבים לא יבטלו את המחיצה, וזה קשה עליך רב. אמר לו, לא, לא, לא. המשנה הזאת היא באה להשמיע על מדעת רבנן. כיוון שרבי יהודה באמת היה סובר שהרבים מבטלו את המחיצה. אם שאל אותי שאלה, למה רבנן צריכים להגיד כזה פשוט, כזה דבר פשוט, אומרת הגמרא לעולם רבנן. ולמה צריך להגיד את העניין של רשות היחיד לשבת? אין צורך באמת. העיקר העיקרים מה שהמשנה רוצה להשמיע לנו שם, ורשות הרבים לתאומה הצטריך עליה. כלומר, עיקר מה שהמשנה רצתה להשמיע שם, את העניין שזה נקרא רשות הרבים לענייני תאומה.
אז זה באה המשנה להגיד לנו, אבל לא הייתה צריכה להשמיע לנו שזה רשות היחיד לעניין שבת, כיוון שכבר למדנו שאפילו במקום שזה נוח ההילוך, זה רשות היחיד, והרבים לא מבטלים את המחיצה, לא כל שכן, במקום שלא נוח ההילוך, זה רשות היחיד, אין צורך להשמיע, אז עיקר הסברה שבאו להשמיע לנו, זה לעניין טומאה וטהרה. תשמע, הגמרא מביאה עוד משנה למסכת טהרות. שם כתוב כך, מבואות המפולשות מבורות בשיחין ובמערות. כלומר, דובר פה על מבואות שבתוך המבוי משמע יש מין בור על פני כל רוחב המבוי. או לתוך העניין יש שם שיחין או מערות, אז הדינו שרשות היחיד לשבת ורשות הרבים לתרומה. כלומר, המקום הזה מוגדר רשות היחיד לעניין שבת, כלומר, לעניין שבת מי שיכניס ויוציא שם לרשות הרבים הוא יהיה חייב חטאת, לעניין תרומה, כל ספק תרומה שם יהיה לטהר. עכשיו הגמרא אומרת, מה זה מדובר פה שזה עובר בבורות? מה, אתה רוצה להגיד שזה עובר בתוך בור? מבורות כסל כדאיתך, אומרת הגמרא, אתם מדובר פה שהמשנה באה להגיד לנו מבואות שנמצאים בתוך בורות, לא יכול להיות דבר כזה. לא שמענו על מבוי שנמצא בתוך בור. מה זה מבוי שנמצא בתוך בור? אלא אומרת הגמרא, לבורות. הכוונה מבואות שמפולשים לתוך בורות. דהיינו, שהכוונה היא שבאמצע המבוי יש לנו מין בור שהוא כמעט על פני כל רוחב המבוי. בשביל לעבור במבוי צריך לעבור בצידי הבור של מקום מאוד מאוד צר, מאוד מאוד לא נוח להילוך. אז אנחנו מדברים פה במבואות שבאמצע המבוי יש לנו בור, והמעבר הוא מהצדדים. בצורה שממש צר מאוד לעבור שם. אומרת הגמרא, ועל זה באה המשנה ואומרת שזה רשות היחיד לשבת ורשות הרבים לטומאה. ואומרת הגמרא, על זה אנחנו צריכים לבוא לבדוק מעני. כמו מי המשנה הזאת סוברת. אילה אמר רבנן, אם תרצה להגיד לי שהמשנה הזאת היא באה להגיד לנו כפי שיטת חכמים, שחכמים סוברים, שכל מקום שאפילו, שכל מקום שהרבים עוברים הם לא מבטלים את המחיצה, אז בשביל זה גם כן, למרות שפה הרבים עוברים הם לא מבטלים את המחיצה, אומרת הגמרא, הם לא צריכים להגיד את זה, למה? כי אשתה, אומה, אתם דניחת השמישתה, אמרי לו, אתו רבנן רבים מבטלים מחיצה, אחה, דלא, ניחת השמישתה, לא כל שכן, נסביר הכוונה כך. אם מפסי ביראות שזה נוח המעבר ונוח ההילוך, אמרו לנו חכמים שהמחיצות לא מתבטלות על ידי הילוך הרבים. לא כל שכן, במקום כזה שמבוי, שהפילוש הוא בעצם מצד מאוד, וזה מקום ממש לא נוח להילוך, שצריך לעבור מצידי הבור, מקום לא נוח להילוך, לא כל שכן, שיגידו לנו שהמקום הזה לא מתבטל על ידי הילוך הרבים, ודאי וודאי, אז חכמים לא צריכים להשמיע לנו את המשנה הזאת. אז מי שכן צריך להשמיע לנו את זה, זה רבי יהודה. אלא לאו רבי יהודה, שרבי יהודה יגיד לך פה, לעניין פסי ביראות, למה אני אמרתי לך, שהרבים מבטלים את המחיצה, כי זה מקום שהוא נוח להילוך. אבל במבוא הזה שהוא עובר דרך בורות, והמקום הזה מאוד צר ולא נוח להילוך, לכן יגיד לך רבי יהודה, שהמקום הזה נשאר כרשות יחיד, והרבים לא מבטלים את המחיצה הזאת. אמרת אמרה לא, זה באמת, אומרת אמרה, זה לא רבי יהודה, זה רבנן. אם תשאל אותי שאלה, אני צריך לחזור על זה כאותו תירוץ שאמרנו מקודם. לא, לעולם רבנן, המשנה הזאת היא כדעת חכמים. למה? כי באמת רבי יהודה יגיד לך שהרבים כן מבטלים את המחיצה, אפילו כאשר המעבר הוא לא נוח. שאל אותי שאלה, למה צריך להשמיע את זה שוב פעם? אומרת הגמרא, רשות הרבים לטומאה היא צריך אליה. מה שחכמים רצו להגיד לך, שלמרות שהמעבר הזה הוא לא נוח להילוך, עדיין זה נקרא רשות הרבים לעניין של טומאה. הגמרא מביאה את השמה עוד הוכחה ממשנה במסכת טהרות, שבילי בית גלגול. מה זה נקרא שבילי בית גלגול? הכוונה שבילים שסמוכים לעיר גלגל, וזה שביל גבוה וזקוף מאוד. כמו שנראה בהמשך, הגמרא תגיד לנו מה בדיוק ההגדרה של הזקיפות שלו, כיצד הוא זקוף, וכיוצא בהם, כלומר כל מיני מעלות עליות לשבילים האלו, רשות היחיד לשבת או רשות הרבים לטומאה. כלומר, עליין שבת זה נקרא רשות היחיד כי זה תל, זה מדרון מאוד מאוד חד, לכן זה כמו תל המתלקט כמו שראינו מקודם, וזה המקום הזה מוגדר כמקום המוקף למחיצות, וזה רשות הרבים לעניין טומאה, כלומר כל ספק של טומאה שנמצא שם, אז הדינו שספקות טהור. ואיזה הוא שבילי בית גלגול? מסבירה המשנה מיד. מסבירה המשנה, הברייתא אומרת, אמרי דבי רבי ינאי, כל שאין העבד יכול ליטול שיאה של חיטים וירוץ לפני שרדיות. כלומר, בזמניהם היה מציאות כזאת שהעבד היה רץ לפני האדון שלו, לפני השרדיות שלו, וגם כן פה, כאשר הוא לא יכול לקחת בידיים שלו שאה, כלומר מידה של שאה של חיטים ולרוץ לפני האדון שלו, כיוון שהמקום הזה מאוד מאוד חד ומאוד מאוד משופע, אז בכל אופן זה המקום הזה, הוא מאוד צר, גם כן, העיקר העיקרים שהוא חד ומשופע, לצורך העניין, בזה המקום הזה מוגדר כרשות היחיד, אומרת הגמרא הקדושה, ומה אני? כמו מי המשנה הזאת אומרת, הולכת? אילה אמא, אומרת הגמרא רבנן, אם תרצה להגיד לי שהמשנה הזאת של בית גלגול סובר כשתת חכמים, אשתא אומה, אתם לניחת השמישתא, אמרי רבנן, לא עטו רבים ובת לילה מחיצת, הכוונה ככה, אם בפסי ביראות, שהמעבר שם הוא ממש נוח, אמרו חכמים שהרבים לא מבטלים את המחיצה, וזה עדיין נשאר כרשות יחיד. אומרת הגמרא, אחא, זה לא ניחא תשמישתא לא כל שכן, הכוונה פה, אצלנו,
שכאשר בעצם מדברים פה בעלייה בית גלגול הזה, שממש הנוח ההליך שם לא נוח, אם העבד לא יכול לרוץ שם עם שיאה, משמע שהמקום הזה מאוד מאוד אחד, מאוד מדרון, ובכל אופן מה אנחנו רואים? שהמקום הזה נשאר כרשות יחיד. אומרת הגמרא, מי צריך להשמיע לנו? זה משם רק רבי יהודה. אומרת הגמרא, אלא לאו רבנה, רבי יהודה היא. משמע שהמשנה הזאת תסובר כדעת רבי יהודה, שכיוון שהמקום הזה הוא לא נוח להליכה, אז הדין הוא שהוא נשאר כרשות יחיד, כי בכזה מקום שהוא לא נוח להליכה, אז חכמים יגידו, רבי יהודה יגיד לך, שהמקום הזה מוגדר כרשות היחיד, בכזה מקרה לא נגיד שהרבים מבטלים את המחיצה, אז אם ככה קשה על דברי רבא, שרבא אמר שבכל מקרה רבי יהודה סובר שהרבים מבטלים את המחיצה, אפילו במקום שהוא לא נוח להילוך, אומרת מה, אמר לי, רבא משיב לרחבה, בתורה הזאת שבילי בית גלגול כאמרת, מאיפה אתה משיב לי? משבילי בית גלגול? אמר לו, כזה לב, יהושע אוהב ישראל היה, כלומר יהושע בן נון שהוא הנחיל את ארץ ישראל, לעם ישראל, הוא היה אוהב את עם ישראל. ועמד ותיקן להם דרכים וסרטיה, כלומר עמד ותיקן בין עיר לעיר דרכים וסרטיה, הכוונה שבילים שעובר בין עיר לעיר, והכוונה ככה, כל אחד ניחת השמישת, הכוונה כל מקום שנוח בו ההליכה מסרה לרבים שבעצם משתמש להם לדרכים, אז לכן כאשר לצורך העניין המקום הזה הוא נוח לשימוש, אז זה המקום שרשות הרבים מוכר. כל אחד לא ניחת השמישת, הכוונה המקום שההילוך שלו לא כל כך נוח מסרו ליחיד, כלומר הוא מסר אותו ליחיד, ולכן המקום הזה מוגדר כרשות יחיד, ומשום כך לסיכום, השבילי בית גלגול האלו, למה הם נקראים רשות היחיד למרות שהרבים עוברים שם? כיוון שיהושע בן נון מסר את זה ליחיד. ומפה תבוא ותלמד מה שלמדנו בתחילת העמוד בדברי רבי יוחנן, שאמרו רבין ורבידי בשמו, שכאשר יש לנו מעלות ומורדות בארץ ישראל, אז כיוון שהמקום הזה לא נוח להליכה, אז לכן יהושע בן נון לא מסר את זה לרבים, מסר את זה ליחיד, ולכן המקום הזה מוגדר כרשות היחיד, ולכן לא חייבים על זה משום רשות הרבים דאורייתא. כמובן שמדי רבנן, המקום הזה אסור בטלטול. אומרת המשנה, אחד בור הרבים ובאר הרבים, ובאר היחיד עושים להם פסים. כוונה ככה, גם בור של רבים, בור הכוונה זה מקום שהוא מכונס למי גשמים, ובאר הרבים זה מקום שזורם, ובאר היחיד גם כן מקום שהוא זורם, שייך ליחיד, עושים להם פסים. כלומר, מתקנים אותם על ידי פסי ביראות, בשביל שיוכלו להשקות את הבהמות שלהם. אבל לבור היחיד עושים לו מחיצה גבוה 10 טפחים. זה דברי רבי עקיבא. כלומר, אם זה בור שאדם יחיד, כלומר, יש פה שתיים לגריאותה. זה גם בור שהמים שלו נגמרים, כי זה בור של מי גשמים, וזה גם של אדם יחיד, אז הדין הוא שבשביל לתקן את המקום הזה בטלטול, אז זה דווקא בור, זה דווקא מחיצה גבוה 10 טפחים. עוד פעם, בור של רבים מספיק פסי ביראות, באר בן של רבים בן של יחיד מספיק פסי ביראות. רבי יהודה בן ובא אומר, אין עושים פסים אלא לבאר הרבים בלבד. כלומר, כל מה שיתרנו לטלטל על ידי פסים, כלומר על ידי דיומדים, זה רק כאשר יש לנו בהר ורבים. דהיינו, טלטל למעליותה. דהיינו, גם שיהיה בהר, שהמים זורמים תמיד. וגם שיש על רבים שלא יהיה של אדם פרטית. ולשהר, כלומר, לבור של רבים ובור בר של יחיד, אז הדינו, עושים חגורה גבוה 10 טפחים. כלומר, אם זה בור של רבים או באר של יחיד, אתה לא יכול להתיר את זה על ידי פסים. איך אתה יכול להתיר את הטלטול שם? דווקא על ידי חגורה, הכוונה, על ידי היקף של חבלים, דווקא בזה מתירים, אבל לא על ידי פסי ביראות. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.